ברוכים הבאים לערוץ של רומיסטר. היום אנחנו יוצאים לתחרות ההמבורגרים הכי מטורפת שהייתה בישראל. הולך להיות המון אתגרים פסיכיים, הפתעות ענקיות, המון דרמה, ורק קבוצה אחת יזכה ב2,000 שקלים. אז לפני שמתחילים, שימו סאב על ההתפעמון ובואו נתחיל. ברוכים הבאים לערוץ של רומיסטר. היום אנחנו הולכים לעשות את תחרות השפים הגדולה במדינה. הגענו לקוקו בורגר, אז לפני שנתחיל, אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את כפתור הפעמון וכמובן, לתת לייק ענק לסרטון. יאללה, מתחילים! בואו נתחיל! מאחורינו יש עמדה להכנת המבורגרים פשוט מטורפת. יש לנו את כל הכלים בשביל להכין את ההמבורגר המושלם. ההמבורגר המושלם. תודה רבה. ככה נראה ההמבורגר המושלם. יש לנו בדיוק 15 דקות בשביל להכין את ההמבורגר המושלם. התחרות תהיה על 3 דברים: נראות, טעם וייחודיות. קיצור, אני הולך לשבור את כולם. הצוות שלי ושל רומי, אנחנו קוראים את כולם. אנחנו הולכים לקחת את אקסטרה. יאללה, 3, 2, 1, יאללה! מה האסטרטגיה? האסטרטגיה שלנו? אין אסטרטגיה. שאין אסטרטגיה. זורמים אחד עם השני. דוד סמש בוגר, בצד, לא, ריבת בצלים, משהו שיהיה מתוק. את ההמבורגר המושלם. אפשר לעשות משהו מגניב, לעשות הכל, שיהיה את כולם, שיהיה הכי מגניב, הכי טעים והכי חשוב. אבל אנחנו לא נשים את זה ככה, אנחנו נעשה את זה קצת קריספי, אז בוא נשים את זה על הפלנצ'ה. זה בהתחלה. יפה! אני אומרת לעשות את הלחמניה הזאתי של ההתחלה למטה ואת הלחמניה הזאתי למעלה, ההמבורגר הפוך כאילו. ככה. ולמחוץ אותו! חוץ. אתה לא שומר על הדברים שלך פה, חמוד. חסה? לא, רגע! לא שמנו בכלל את הבשר. היא למעלה. מי צריך בשר? איפה הבשר? חבר'ה! טוב! כולנו נעצור עם התחרות! בוא לידה, היא אמרה לעצור. אני לא יכולה, זה יצטרף לי! טוב חברים, אז עצרתי את כולם, ניקול מצטערת. למה? צרף לי שם! אני יודעת שצרף, לא נורא, זה ארטור, זה טוב בשבילנו. טוב מאוד. יש לכם עכשיו אתגר בגלל זה, עצרתי אתכם. אבל מה עושים? יש לכל אחד 3 ניסיונות לעשות את האתגר הבא טריפולים. אבל חברים, חשוב לציין, יש קאץ'. הזוג שלא יצליח להעמיד את הבקבוק, נגיד אני וארטור הצלחנו, ודור וניקול הצליחו, שרית ותום צריכים להוריד מוצר נורא חשוב מההמבורגר שלהם. חסה, גואקמולי, אני לא יודעת. חזק, יפה! אנחנו לא מפסידים את זה. יאללה, מי מתחיל? לכל אחד יש 3 ניסיונות. תום, אני מקצוען בזה חברים. רק את באמצע, את מתחילה. שנייה. יפה! יש לו עוד 2. יאללה, שיפסיד. אז הם יכולים לחזור לעמדה קדימה. יש להם עוד פלוס בול. טוב חברים, דור וניקול, בואו נראה ממש. קדימה. רגע, אין לכם... הם הולכים להגיד. אוי לא! אומייגאד! כמה לחץ! שים לב! ארטור, בבקשה. לא, תפסיד. יש! בעזרת השם נעשה ונצליח. תראו אם אני מצליח עכשיו, אתם מעיפים משהו מההמבורגר. ואם אף אחד לא מצליח? ואם לא, אז עוד פעם. ארטור. מעכשיו זה נוקאוט. בלי לחץ. תפסידי! לא! נשמה. לא, קבלו. מה אתם מורידים? את העגבניה, גם אני לא אוהבת עגבניה. אבל אולי מי שהולך לטעום את זה כן, יאללה ביי! טוב חברים, שהחדנו את השף, אמרתי לו שעשה לנו גם ביצת עין וגם עשה לו שזה לא חוקי. אפשר לבחור אחד ואחד, הם פשוט לא ישימו לב. אז חברים, הייתי חייבת להגיד לכם את זה בשקט. שהחדנו את השף, אני מקווה שזה יעזור. ועוד פעם, מי אתם חושבים שנתח סב עליי פעמון? יאללה ביי. מי עשה? למה עשית את זה? איזה שקרן! זה בגלל העיניים שלך. איזה שקרן! תקשיבו, רציתי לעשות סמש בורגר, אבל בגלל שהיא מתפרקת, אני חושבת אולי לעשות סלופי. תרסי. זה גם. זה לחביתה, מה את עושה? אני אומרת לשים קצת פסטו. מה אתם עושים? זה שלנו! מה? ראיתי קצת מוכנה. ככה, תשימי. עושה פה המבורגריות. הופה! מסיבה, ריקודי. רגע, לחמניה שלנו! היא נשרפת! נראה לי שזה קפיצה של אף אחד בסוף. היי, בוא נתחיל פה ולשים את העגבניות. טוב חברים, אני עושה פה לא, קצת. שלנו הכי נקי, סטרילי, מזמין.
זאת מנת השף. חברים, כולם לעצור! ניקול, דור, לעמדה, קדימה. לא! טוב, אז עצרתי את כולם, והאתגר שלנו עכשיו הוא לנסות לסיים את כל הסוג הזה. הראשון שיסיים זוכה בפרס. את הפרס נכריז אחרי זה. אני אזניק? 3, 2, 1, גו! קדימה, קדימה, את יכולה, את יכולה. אני רומי, כאילו אם את לא זוכה, וואלה, אני מפטר אותה. טוב. איזה צ'יפס טעים יש בקוקו בורגר? דרך אגב, אתם יודעים את זה? זה באמת אחד הטעימים נשבע. תשמעו, אני חייב להגיד לכם שרומי ביתרון עצום עליכם, כאילו, ממש. מה אתה אומר? תראי, גם היא אוכלת. וואו, תראו, אתה יכול. זה ממש מדליק, יש לו רטבים, קוקו בורגר, מפציץ בעניינים. ארתור פה, נותן בראש, לא מאמין ברומי, חש ברוב. מה זה? זה אפילו לא אותו חג. רגע, מה? פה כזה שיר ואת אוכלת, מה זה לא הוגן? איך תאכלי. גם עם כל זה? לא. שומעים, אני אתחיל גם לאכול. תאכל. זאת השיטה. הפרס, שלי ושל ארתור. עוצרת את הוולוג כדי לעדכן אתכם שפתחתי קבוצת וואטסאפ לכל החברים. שם אני אעדכן מתי עולה ולוגים, טיקטוקים, מפגשים איתכם והמון דברים אצלכם. אז תזרקו את המסך ובואו נמשיך את הוולוג. אנחנו הולכים לחבל לכל קבוצה שנרצה, ויש פה קאץ' חברים. הקבוצה שחיבלו לה, שאני וארתור נגיד חיבלנו להם, אין להם דרך לשנות להם. למי אנחנו מחבלים? טוב, תסתכלי, קודם כל... מצד אחד זה המבורגר, זה מכוער, אז אם נחבל הוא לא ישתנה. זה המבורגר שלנו. תודו שהוא הכי יפה מכולם. נשבע שכן, הכי אסתטי. אבל, תסתכלו, יש פה את זה, שהוא קצת נראה שרופי כזה, לא יודע מי הכי... שלכם? הוא כזה מכוער. מה, מכוער ניקול? וזה. אבל זה נראה יותר מושקע. מה עושים? שמי זה? קודם כל תביא איזה רוטב. ארתור, או שאנחנו עושים להם קרע, או שאנחנו... מה יעזור רוטב רגיל? ואם השפו את הרוטב המגיל? אבל תשימי המון. אין שף שאף יותר מדי. סגור. ארתור, הפסטו? כן, פסטו הכי דוחה שיש. 3. וואו! מזה לא יוצאים. 3, 2, 1, נחזור חזרה לעמדות, ארתור. יאללה בוא. זה פשוט אנחנו. לא מסענו למנה. הכי אהבו אותה. זרקי את הבשר. תזרוק את הבשר, אבל לא את הרוטב. אחרי שחיבלנו להם, לא נראה לי שיש חזרה מזה, יש לנו... אנחנו מייצרים באתגר הזה. יש לנו לחמניה קריספית שהוא מושלם, מלפון חמוד שזה הולך ממש טוב לקצות את זה. ומאוד, יש לנו כיוון מדהים. טיפ טיפ זוזו. מושלם. חברים, אני שמה נגיעת ברבי. וממש קטן. זהו. נדיר, אימא'לה. זה נראה טיפה מכוער. טיפה. טוב, עצרתי את כולם כי יש לנו עוד אתגר. יש כאן 3 קופסאות ו3 מבוגרים. שרית, ארתור וניקול הולכים לבחור מי בוחר ראשון? אני. יהיה בפנים פתק גורלי. אמרנו ראשונים. אבן יאו. מישהו יוצא, יאללה, שני... אני. רגע, ספריים, 1, 2. ניקול ראשונה, אני שני, היא שלישית. אז תבחרי. איזה לחץ, אימא'לה. ניקול, דור, אסור לך לעזור לה. לא, איזה. את האמצעי. הרגשה טובה לזה. אומייגאד. אוקיי, זהו, זה שלכם. טוב, חשוב לציין, הפתקים האלה הולכים לקבוע מה יקרה בהמשך, ניקול ודור בהצלחה. וואי, אימא'לה. יאללה, ניקול, קדימה. אומייגאד. עזרה מעצבת. טוב, אוקיי. ארתור, קדימה. איזה טוויסט. להחליף מנה. המנה שלה. למה? המנה שלה טובה. לא. המנה שלה מצוינת. לא. לא. החלפת זוג. אני עצובה. איזה טוויסט. אין טוב, זאת המנה שלנו, ואמיתי, אני חושב שזו המנה שהכי כאילו יש פה, אבל אנחנו צריכים להחליף. נראה לי שאנחנו לא נלך על זה, נכון? ממש לא. אז אנחנו... אנחנו נחליף בזה. יאללה, יש לנו מנה קטנית, חברים, זה המנה החדשה שלנו. 3, 2, 1, חזרו. מוכנים לחזור לעבודה? וגו! אנחנו הולכים לעשות חדש. טוב, אני שמה קצת. מהר. אנחנו עושים חדש, כי מה שהיה לנו היה מושלם. בצד. עגבנייה, חשוב ממש עגבנייה. נו, מה ניקול עושה?
חברים, הופה. 30 שניות. 10 שניות. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, סטופ! אני לא מאמין. הצלחנו איזה גבר, כל חברים, הכבוד. לא יודע כמה זמן זה לקח, 50 שניות, דקה כמעט, עשינו את זה. טוב חברים, הגענו לסוף, מגיע מחיאות כפיים. כל המנות מוכנות, יש פה את המנה של תום וניקול, שזה היה דור וניקול. יש פה את המנה של רומי וארתור, הצמד הכי חזק. שהיה של ניקול. יש פה את הדור ושרית, ששרי היה עם תום. אז טוב. שף יקר, אתה מוזמן להיכנס. קדימה, תקראי לו, תקראי לו. מחיאות כפיים. מחיאות כפיים. יס! בואו נתחיל. לפחות תגיד, יש קצת ניסיון באוכל, בואו נתחיל מזה. קצת. קצת. השף האגדי שלנו מורן. חברים. אני רוצה שנתחיל עם המנה שלו. לא, נתחיל איתה. נתחיל מצד מורן, זה עובר לי. קוראים לזה המבורגר סלופי. אוקיי, מבחינת מראה, חייב לומר, 3 בלחץ. מתוך חייב כמה? לומר. מתוך 10? מתוך 10. זה כן ייחודי, בהתחשב בשאר הדברים פה. טוב, עכשיו למבחן הטעם בסופו של דבר. מה זה? מבחינת טעם, יש טעמים, דירוג 8 מ-10 בהתחשב בכל וואו, יפה. יחסית גבוה. נעבור למנה הבאה של מי זה שלכם? כן. מבחינת לוק והכל, הגשה, חשוב לציין. מטורף. שהמנה עם שפע, הפסטו. שפע. זה המנה עם הפסטו. אוקיי, מבחינת מראה, חייב לומר 7. מבחינת ייחודית, אני לא רואה, זה פשוט חתוך. חתוך ושמתם את הרטבים על זה. בורגר טוסט. כמה פסטו. משהו פה לא מסתדר לי. פסטו לא מסתדר לו. כמה אתה מדרג את זה? למה לעזאזל יש פה טונה של פסטו? למה? מעניין למה. 5 מבחינת, אפילו לא 5. 3. רק בגלל רומי והפסטו שלה. זה ההמבורגר שלנו, אוקיי? של רומי וארתור. אוקיי, מבחינת נראות, אהבתי את הכמות של הצ'יפס. נדיבות, ממש טוב. כבר אמר. 4. זה היה של ניקול. כל אחד בצבע שונה. כמות הרטבים גם מטורפת, אהבתי. יפה. מבחינת נראות הייתי נותן 8, אפילו 9. יש! 9! כי זה נראה טוב, יפה זה מאוד. נראה 9. מקצועי מבחינת הגשה. מבחינת ייחודיות הייתי נותן לזה 5. כן, סבבה. אוקיי, איפה אין ייחודיות? בעיה, לוקח. עכשיו העניין של הטעם. מבחינת טעם, 7. אדוני השף, הגענו כבר לסוף, מי המנצח של הסרטון? וואו, זה קשוח, קשוח מאוד. אוקיי, על פי שקלול סופי, וזה לא רק על פי דבר אחד ספציפי, תזרקו לנו את בסופו של יום, ההמבורגר שבסופו של דבר זכה, זה ההמבורגר שמולי. יש! איזה ניצחון! איזה ניצחון! אבל אני חייב לומר, מבחינת טעם, אין להתקרב. שלי! שם שלי! שאנחנו ננצח כי אנחנו... איזה מטורפים. הכי וגם, טובים. זה לא היה המבורגר שאנחנו הכנו. כן, אנחנו עקצנו את המערכת. וואלה, ניקול, כל הכבוד לך. טוב חברים, הגענו לסוף, איך היה היי, זה! מגיע היה לכם. בלוק טוב, היה בלוק טוב. נהניתי. אני ויאללה לי את החברים, אישית היה מטורף. חוויה, באמת, היה מטורף. תודה רבה לקוקו בורגר על האירוח. היה פשוט מטורף. ההמבורגר הכי נדיר בארץ, זה נמצא בפתח תקווה. תגיעו, כשר, אין דברים כאלה. כל סוגי ההמבורגר, איך היה לכם? נהניתם? היה טוב, היה טוב. אין, אז תהיה שלך. מה הם צריכים לעשות? סאב, לייק פעמון, תגידי להם. עכשיו. תגידי להם. סאב, לייק ופעמון. תגיד להם. סאב, לייק ופעמון הכי חשוב. סאב, לייק, פעמון, תגיד תגובה. להם. סאב, לייק ופעמון. עכשיו. אנחנו ניפגש בבלוג הבא. יאי!